שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-22 ל-29 באפריל 2017. קודם כל, אם אתם רואים את התחזית כבר היום, ה-22 לחודש, דעו לכם שאתם לא היחידים שמרגישים קצת אסטרונאוטים, יש המון ערפל מחשבתי מסביב הירח היום, צמוד לנפטון, וזה עושה אותנו קצת עם הרגשה שאנחנו צריכים קפה חזק במיוחד בשביל להתעורר ולשים את הרגליים על הקרקע היום. Take it easy, כי לא רק שהירח צמוד לנפטון, הוא גם מרובע למרס. כך שמאחורי כל הרגישות והאסטרונאוטיות הזאת, יש גם לא מעט עצבים. אסור להתעקע בדרמה היום ולא לתת לרגשות להוביל אותנו, לא לתת לרגישויות להוביל אותנו, לנסות להישאר כמה שיותר קוגניטיביים והגיוניים. מחר לעומת זאת, הירח צמוד לחירון הפצוע המרפא במרובע לשבתאי, זה יום רגיש במיוחד, יום שמאוד חשוב שנהיה נחמדים בו, אל עצמנו ואל אנשים אחרים סביבנו. תעזבו את השפיטה קצת בצד, אל תרדו על עצמכם ואל תרדו על אחרים. אני רואה שאליה עושה קצת רעשי רקע, וזה בסדר. אז מחר באמת לנסות לרפד לכם את היום, ה-26 לחודש, לרפד את היום בכמה שיותר נעימות ורוך. 25 לחודש, הירח יהיה מרובע לפלוטו, שוב יום רגיש, יום שבו תעצומות הרגש לטוב ולרע יכולים לעלות ולרדת לגבהים ולתהומות. עוד פעם, נשים לב, לא לתת לרגשות להוביל אותנו. למה זה חשוב במיוחד? כי ב-26 לחודש יש לנו ירח חדש בשור. תזכרו שהימים לפני המחזור הירחי החדש הם ימים של החתמה. כל מה שעובר בנו בימים האלה נשאר איתנו ב-29.5 ימים של המחזור הירחי החדש. ולכן חשוב מאוד שהאנרגיות שלנו יהיו נקיות ביום הזה. אז על מה מדבר בעצם הירח שיהיה דרך אגב ב-6 מעלות שור? על מה הוא מדבר הירח החדש הזה? קודם כל, ירח חדש הוא זמן מצוין להתחלות חדשות. ואם אנחנו מביאים את התמות של שור אל השולחן, אז מדובר פה על הכנסה. מדובר פה על נכסים, מדובר פה על קרקעות, מדובר פה על משאבים, מדובר פה על כספים, ומדובר פה בעיקר על מה אנחנו עושים עם היכולות והכישרונות שלנו, עם מה שניתן לנו. ואם אנחנו מוכרים מספיק את מה שניתן לנו, האם אנחנו מקדשים מספיק את הגוף שבו אנחנו חיים, האם אנחנו מנצלים מה שנקרא, are we using and not abusing our five senses, חמשת החושים שלנו, אנחנו משתמשים בהם באורח נכון ובריא. כל התמות האלה יכולות לעלות אל השולחן, וכמובן שזה זמן מצוין להתחלה של פרויקטים בכל הנושאים האלה, כמו גם נושאים ונוסיאנים אחרים שקשורים לחושניות, לחמשת החושים, למיניות, ולכל מה שקשור לאוכל, לשתייה, ולאסתטיקה וליופי, לכישרונות, למוזיקה, למחול, ליצירה. כל הימים האלה של 25, 26, 27 לחודש הם ימים מצוינים להתחלה של פרויקטים שיניבו גם כן תוצרים כספיים, תוצרים של הכנסה בסופו של דבר, ושמשתמשים בכישרונות וביכולות שלנו. ב-28 לחודש ונוס חוזרת שוב אל מזל תלה אחרי הנסיגה שלנו. זה יביא, ונוס קודם כל לא אוהבת להיות במזל תלה, זה עושה אותה הרבה יותר מדי גברית לטעמה, הרבה יותר מדי אימפולסיבית לטעמה, קשה לה לדחות סיפוקים, אבל אנחנו יכולים להשתמש בזה, אנחנו יכולים להשתמש בזה בשביל לתת לנו את הג'אמפ סטארט הזה שאנחנו צריכים, את הדחיפה הזאת קדימה שאנחנו צריכים אחרי החופש הגדול של פסח, וככה להכניס עוד פעם לגיר, למהלך, את העשייה שלנו בצורה יותר אנרגטית וגבוהה. היא מחזירה את ההתלהבות ואת התשוקה לנושאים של אהבה, של מערכות יחסים, של הכנסה, של חושניות. וכולנו נהפוך בעצם להיות גם אימפולסיביים וגם נחרצים יותר, יותר מונעים קדימה, הרבה יותר בעלי דרייב, אבל עם הרבה יותר קושי גם כן לדחוף סיפוקים. וזה משהו שחשוב שנזכור, ונזכור שלא תמיד טוב לספק את מה שאנחנו רוצים כרגע. לפעמים עדיף להישאר ברצון, כמו שאשתי אומרת, ולהסתכל על התוצאות האסטרטגיות של המעשים שלנו. באותו יום ה-28 לחודש, זה יום רגיש גם כן מהבחינה הזאת שהירח צמוד למרס. אנחנו חייבים לשים לב לרגשות שלנו שיכולים להיות מאוד הפכפכים, מאוד עצבניים באותו יום. הפתיל שלנו יכול להיות קצר, הרבה יותר מהרגיל, וגם מרקורי צמוד לאורנוס.
זה זמן שבו ההחלטות שלנו יכולות להיות מאוד אימפולסיביות, ואנחנו צריכים ממש לנצל ככל שאנחנו יכולים את ההיגיון שלנו ואת המוח שלנו כדי לא לעשות החלטות נמהרות מדי. מה שכן, בזמן הזה אנחנו יכולים לחשוב מחוץ לקופסה בצורה גאונית, חדשנית, ולהביא פתרונות יצירתיים אל תוך בעיות קיימות. אולי ההשפעה הכי חזקה שאנחנו מרגישים לקראת סוף החודש תהיה הכי עוצמתית ב-30 לחודש, אבל אנחנו מרגישים אותה כבר מעכשיו, רגשנו אותה לכל אורך החודש, אבל ממש מתחזקת עכשיו, זה המרובה בין חירון לשבתאי. המרובה הזה שמדבר על זווית לא נוחה בין הפצוע המרפא לבין הקרמה לבין השפיטה, עושה את כולנו הרבה יותר מודעים לנקודות שלא עובדות טוב בחיים שלנו. לנקודות שבהם יש לנו אשליה כואבת, שבהם אנחנו צריכים להתפכח, שבהם אנחנו צריכים להתרומם מעל הקשיים ולהבין שזה מה יש, ועם זה אנחנו צריכים ללכת קדימה. יש פה אפשרות אחת שהיא יותר נגטיבית, שאומרת את אפשר להיכנס פה לדיכאון ולשפיטה עצמית, ולהתמודד עוד פעם עם כאבים ועם תמות, עם נושאים בחיים שלנו שאנחנו כבר התמודדנו איתם בעבר, ואנחנו מרגישים שאנחנו לא מצליחים ככה לצאת מהם ולהעביר אותם מהחיים שלנו והלאה. ומצד שני, יכולה להיות פה התבגרות הרבה יותר חיובית והתמודדות הרבה יותר נכונה עם תמות כואבות שכבר מוכרות לנו. שאנחנו מבינים שזה מה יש, ככה זה. בפילוסופיה יפנית יש מושג שאני מאוד אוהב שקוראו לו גנג'וצו, שזה הכחות של הדברים, מהמילה ככה. ככה הם. הם לא כמו שאנחנו ראינו רוצים שהם יהיו, והם לא כמו שאנחנו מפחדים שהם יכולים להיות. הם ככה, ועם זה אנחנו צריכים ללמוד להסתדר. ומתוך המקום הזה של הקונפרמיזם עם הריאליסטיות, עם המציאותיות, עם מה שיש, אנחנו יכולים להתחיל לבנות משהו שהרבה יותר נכון, הרבה יותר אמיתי, ויחזיק הרבה יותר אורך זמן. ולכן יש פה אפשרות גם להתבגר ולהתמודד מול הכאבים הישנים שלנו בצורה הרבה יותר אחראית והרבה יותר חיובית. ומתוך זה להגיע לרמה גבוהה חדשה, להגיע לסמכות חדשה, להגיע להגמוניה חדשה על המקומות החלשים בנו. וככה גם לסייע לעצמנו וגם להצליח לסייע לאנשים אחרים מסביבנו שמתמודדים עם פחות או יותר אותם הנושאים בחיים שלהם. אז עד כאן פחות או יותר לשבוע הזה, זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד, וכמובן שאתם מוזמנים לפנות בכל שאלה, אם אתם רוצים שיעורים פרטיים, ייעוץ אישי, או קורסים, הרצאות, אני כאן, בועז פיילר, מאחל לכולנו שבוע מצוין ומאוד מאוד מוצלח, תודה שהקשבתם, להתראות.